בוא, כן, בוא נלך. יופי, מה? מה את עושה פה? למה את מוכרת פה דברים? אני צריכה לקנות דירה וכל מיני דברים כאלה ואין לי כסף לזה, אז אני מוכרת דברים. אני פושטת רגל. אני זוכרת אותך, כן. פלשבק. היי, בוא נלך. שנייה, למה את מוכרת בדברים? אני צריכה דירה, אז אני מוכרת דברים. אני אקנה את כל הדברים. באמת? כן, ברור שאני אקנה את הכל. כן, יופי, תודה רבה. אז אני קונה את כל הדברים. טוב, בסדר, אני מארגנת לך אותם. עכשיו. כן, יופי. אבל נשים כל הדברים. אני אביא אותם לעניינים שלי. אני ממש אוהבים את כל הדברים האלה. יופי, שמחה לשמוע. הנה כל הדברים. תודה רבה. כמה זה עלי לי? יופי. הבנתי עכשיו, זאת את, כן, את הצלחת לקנות דירה, אבל למה את לא עם הדירה? הוא העיף אותי ממנה. כן, כל מיני דברים כאלה. בסדר, רוצה שנעזור לך למצוא דירה? כן, סליחה, אבל אנחנו לא יכולים לקנות את כל הדברים היום. כן, כי כאילו יש לנו רק דולר אחד, אנחנו רק עשינו הולכה, ובקיצור אנחנו לא יכולים, גם אין לך אשראי, נכון? לא, אין לי אשראי. טוב, אבל יש לנו מקום שתוכלי, הוא קצת מסריח. כל דבר אני אוהבת מסריח, לא אכפת לי. אבל אנחנו נעזור לך עם כל הדברים לעצב. כאילו יש לנו מלא דברים לעצב. כן, אז אני אקח אותך למקום.